הבאת לו גם את הספרים, איזה יופי. הספרים שלי. מסכת נזיר ושו"ת הרשב"א? מצחיקה אותך. למה אין אפשרות שהספרים האלה שלי? יש אפשרות, אבל את לא תלמדי בהם. כי אישה לא יכולה ללמוד תורה? זה שהן לא יכולות זה דבר אחד. דבר שני, אסור להן. אסור. מכאן שחייב אדם ללמד ביתו תורה. שאם תשתה, שתדע שהזכות עולה לה. מסכת סוטה פרק ג' משנה ד'. רגע, רגע, רגע. ומה בהמשך? רבי אליעזר אומר, כל המלמד ביתו תורה מלמדה תפלות. תפלות צלקדת אחלה אימא כאילו לימדה תפלות. אמר רבי אבאו, כיוון שנכנסה חוכמה באדם, נכנסה אימו ערמומיות. דברה, אישה שלומדת תורה, היא מתחילה להיות ערמומית. שולחן ערוך ורמב"ם מפורש. אישה שלומדת תורה, יש לה שכר. מכאן אתה רואה שהם חשבו שאישה לא רק יכולה ללמוד תורה, גם מותר לה. או ששולחן ערוך לא נחשב בעיניך, אה? סליחה, אני לא מבין למה את מסתבכת. יש לך תלמוד ירושלמי מפורש. הישרפו דברי תורה ולא יימסרו לנשים. תגיד לי, מתי יש לך חברים כאלה יצורים, אה? הוא לא חבר שלי. אתה רואה מה זה בחורות? ככה זה. כשאין תשובה טובה, ישר אתם טק-טק-טק, אתם בורחות לרגש, נכון? אתה יודע, אתה מצוטט מקורות בלי להבין. כל זה מדבר רק בנשים של פעם, שלא ידעו לקרוא ולכתוב. היום זה אחרת, היום נשים עובדות, לומדות, הן עושות הכל. מה נראה לך, שכלום לא השתנה, אה? את תשקרי לעצמך כמו שאת רוצה. הבת של רשי הייתה מניחת תפילין. את הבת של רשי? כל המשתנה, אתה לא רואה את זה? לא. שום דבר לא השתנה. הכל בדיוק אותו. נראה לי שהיא כועסת עליי.